אוקיי גייז, אנחנו עושים וידאו בחושך, אנחנו עושים לפרוזן, גלידה אלדו. הייתי רוצה שניסע לדלי, אבל זה פתוח בשלום. הראל מקנה. טוב, קודם, הנה מיך. נורי. אני. הולה. בואי משהו, אני בטטה. אני ומיך. הראל. רלי. סמי, מוות. רלי מסיע אותנו לגלידה. רלי הנהג. תעצור פה, תוריד אותה. תעצור בצד, לא היה נתתי מאוד. אתם לא מכירים את הראל. עכשיו אנחנו אמורים לעצור, אבל זה רק נראה לנורית שהוא עוצר. או שנתקע בה. פאקינג שיט. סליחה הראל. סמי? בפעם הבאה שתקראי להראל. רלי! נפקיר אותך פה לפרושים של נחל הירקון, הבנת? איזה שיר זה נחל? זה ברור? אני לא מכירה את השיר הזה. פרושי מפגרת! פרושי? עכשיו, תעצור. את מוכנה לשתוק יותר? ולהזכיר את השם הזה, רחלי כנ"ל? מצודי נהיה פה כל הלילה, מה כנ"ל? תוריד אותה, עכשיו. פרושי בירקון. אני שומרת נגיעה. אז מה?